עם כל מה שקורה בימינו, העולם קורס מול עינינו. ומי אשם? בני אדם. כשכל אחד צמא רוצה דם, חלק רוצח כנקמה וחלק סתם. תמיד אמרנו אחד לשני הכלב, היום זו כבר מחמאה. יא בן אדם, בן אנוש, היום נשארה רק האין בוש. בושה לנו, הסתכלו מסביב מה קרה, לאן הגענו. העולם משתגע, אמא הורגת את שני ילדיה, אחרת חונקת את בנה במו ידיה. איבדנו צלם אנוש כבר מזמן, שלא נדבר על דש. בני השטן, אני רואה בני אדם, אבל איני רואה שום אנושות, שום אנושות. מעדיף לחיות בחלום ולשכוח מי מרגיש כמו שפוי במשוגעים. לפני כל צעד מסתכל לשני הצדדים, בודק שהכל תקין, מביט אל העננים, אומר תפילה קצרה, תודה לך אלוהים. כל העולם משתגע, כמה בגידות, כמה אכזבות, כמה מלחמות וכמה זיוף בעולם שכבר לא ריאלי. הכל שקר ומשחק חיים בעולם וירטואלי. היום אני מעדיף שתקרא לי חיה, כי להיות בן אדם זו כבר הכללה. נמאס לשמוע כל יום על זוועה, אונס, עריפת ראשים או אפילו שריפה. וואו, מה קורה פה? איפה האנושות? מה הולך פה? ריבונו של עולם, נמאס לי כבר לראות דם. Oh humans, look what have you done. כל העולם היה בידיים שלנו, כל כך יפה, כל כך ירוק, עד שבאנו והתחלנו לרוס אותו במו ידינו. ובעיקר money is the rule for live. עכשיו כבר אין דרך חזרה, נכנסנו כבר אל תוך המערה, והדרך היחידה לצאת מפה זה רק כאשר נבין למה אנחנו פה. אני רואה בני אדם, אבל איני רואה שום אנושות. שום אנושות. מעדיף לחיות בחלום ולשכוח מהמציאות. שום אנושות. מסתובב ברחוב חופשי, גוף של אדם בריא, מחלה בנפש, נראה תמים, נראה טוב לב, עד שיהיו לבד עם בת שש. עושה סדום, נעשה לו הומניטרית, ראשה עזרת הציבור בחיפוש אחר פדופיל שמסתובב לו חופשי. שיט, כבר מפחיד להסתובב חופשי. בואו ילדים, אני אלמד אתכם קצת על החיות, על האהבה והנאמנות, ועל הדרך שבה אנו אמורים לחיות. קחו למשל את האריות, טובים אך ורק כשהם רעבים, להבדיל מאיתנו בני האדם שטורפים אחד את השני. אין אהבת חינם, היום כסף ושליטה, אלה הם סוגי הדם. אני רואה בני אדם, אבל איני חלום ולשכוח.